סימן שס"ז סעיף א' בחלקו השני של הסעיף. כהמשך למה שלמדנו בחלקו הראשון של הסעיף, שאשתו של אדם יכולה לערב שלא מדעת בעלה, ואפילו כאשר בעלה מוחה בה שלא תערב, הקלו חז"ל, שאשתו של אדם יכולה ליטול מפיתו של בעלה ולערב עם בני החצר, לא רק שבעלה לא יודע, אלא גם כאשר בעלה בוכה בה, כמו האופנים שכתובים בתחילת הסעיף. והסיבה שחז"ל הקלו בכך, זה כדי שלא ייווצר מצב שאדם רוצה להקנית את בני חצרו, אז מה הוא עושה? הוא אומר, אני לא מערב איתכם, כדי שהרשות שלו תאסור עליהם את ההוצאה והטלטול מהבתים לחצרות. כדי שלא ייווצר מצב כזה, הקלו חז"ל ואמרו שגם אשתו של אדם יכולה לערב, אפילו כאשר בעלה מתנגד לכך. בחלקו השני של הסעיף נלמד שגם בני הבית יכולים לערב שלא מדעת בעל הבית, אבל לא כאשר בעל הבית מוחה, לא כאשר בעל הבית מתנגד. כאשר בעל הבית מתנגד, רק אשתו יכולה לערב, אבל לא בני הבית. נקרא בפנים את דברי השולחן ערוך. ואם אין הבעל והאישה בעיר, יכולים בני הבית לערב שלא בידיעתם. הם יכולים ליטול מפיתו של בעל הבית ולערב עם בני החצר, אף על פי שאין להם הסכמה מבעל הבית, לא כשבעל הבית מוחה בהם, מסביר המשנה ברורה, כשזה לא בידיעתו של בעל הבית. אם אין הבית פתוח אלא לחצר אחת, אבל אומר המשנה ברורה, אם הבית פתוח לשתי חצרות, הם לא יכולים לערב שלא בידיעתו, כי מי אומר שבעל הבית רוצה לערב עם החצר שהם מערבים, אולי הוא רוצה לערב עם החצר השנייה? אז לכן, כשיש רק חצר אחת, דהיינו, כשהבית פתוח רק לחצר אחת בלבד, אז אף על פי שבעל הבית לא ירב, יכולים בני הבית לערב מפיתו שלא בידיעתו, כי מסתום מניח אליי לערב עם החצר הזאת. אבל כאשר יש שתי חצרות, מחטא איסי שהוא רוצה לערב עם החצר הזאת, אולי עם החצר השנייה, באופן כזה הם לא יכולים ליטול מפיתו שלא בידיעתו. ואפילו אם היה פתוח לשתי חצרות, אם הוא רגיל לערב באחד מהם, מערבים עליו. גם כאשר הבית שלו פתוח לשתי חצרות והוא רגיל לערב עם חצר אחת, מסתבר שגם עכשיו הוא רוצה לערב עם אותה חצר, ואז יכולים בני הבית ליטול מפיתו ולערב עליו שלא מידיעתו. אבל אם אינו רגיל, לא. זה הכל לגבי בני הבית. בני הבית יכולים לערב שלא בידיעת בעל הבית, אבל בני החצר אין יכולים לקח פתאום מביתו לערב שלא מדעת אחד מבני הבית, אפילו רגיל עמהם ואוסר עליהם. בני הבית יכולים? בני החצר אינם יכולים. בני החצר כדי לערב צריכים את ידיעת בעל הבית או את ידיעת אחד מבני הבית. כי כמו שלמדנו, גם בני הבית יכולים לערב שלא בידיעת בעל הבית. המשנה ברורה והבירלוך מביאים כאן שהדבר הזה הוא תמוה. מה ישנה בני החצר מבני הבית? למה בני הבית יכולים לערב שלא בידיעת בעל הבית ובני החצר לא? הדין הזה הוא תמוע. אז לכן, המשנה ברורה מביא בשם כמה אחרונים שפוסקים שגם בני החצר יכולים לערב שלא בידיעת בעל הבית. ויש אומרים, זה חוזר על תחילת הסעיף, מה שלמדנו שאשתו של אדם יכולה לערב מפיתו של בעלה שלא בידיעתו ואפילו כאשר הוא מוחה בה, ויש אומרים דיין אשתו מערבת אלא שלא בידיעתו, אבל אם אומר שאינו רוצה לערב עמהם, היא לא יכולה. היא יכולה לערב שלא בידיעתו, אבל לא כאשר הוא מוחה בה במפורש, הוא אומר אני לא רוצה לערב, היא לא יכולה לערב כאשר הוא מוחה. ואם הוא רגיל לערב עמהם ועכשיו אינו רוצה, בני חצר נכנסים לתוך ביתו ונוטלים ממנו בעל כורחו. אדם שרגיל לערב, והנה שבת אחת הוא לא רוצה, בני החצר יכולים ליטול ממנו בעל כוחו כיוון שהוא רגיל לערב איתם. ואם אינו רגיל אינם יכולים ליטול ממנו בעל כוחו, אבל היו כופים אותו בבית דין לערב עמהם, או היו יורדים לנכסיו. דהיינו, כאשר הוא רגיל גם בני החצר יכולים לערב בעל כוחו. כאשר הוא לא רגיל, בני החצר לא יכולים לקוף אותו, בית דין כן יכולים לקוף אותו, לקוף אותו לערב, או לרדת לנכסיו כאשר מדובר על שיתוף. שיתוף לא נעשה דווקא בפת, כך אני מבין. מי שאינו רגיל לערב וירב עם בני החצר וחזר מעירובו, ועכשיו הוא רוצה לחזור מהחזרה והוא רוצה כן לערב איתם,
צריך לחזור ולזכות. אבל אם הוא רגיל לערב, אבי עירוב בעל כורחו. אם הוא רגיל לערב איתם, הוא לא יכול לחזור בכלל מהעירוב, כי הוא רגיל לערב איתם. אומר המשנה ברורה שאינו יכול לחזור ולבטל עירובו. די כשהוא רגיל לערב עמהם, באים בני החצר ונוטלים ממנו בעל כורחו. כמו שלמדנו, אז הוא לא יכול בכלל לחזור מהעירוב. וכל שכן כאן אומר המשנה ברורה שהפת שלו כבר בידם, אז ודאי שהוא לא יכול לחזור מהעירוב, והעירוב חל אפילו בעל כורחו, אפילו כאשר הוא רוצה לחזור בו מזה.